איזה אבסורד זה להאמין שאת התורה חיבר זה שברא את כל העולם, כל הגלקסיות, כל הכוכבים, כל הדגים, את המוח האנושי, ושאין לו זמן, אין לו מקום, הוא לא תופס מקום, לא תופס חלל, ומחשבותיו לא כמחשבותינו, וחוכמתו לא כחוכמתנו. פתאום לבוא ולצנוח מאיגרא רמא לבירא עמיקתא ולהגיד הוא חיבר את הספר הזה, שהוא מלא סתירות, מלא כפילויות, יש בו טעויות, יש בו דברים חסרי משמעות. ובכלל, אתה קורא את הטקסט, אתה מבין שזה טקסט שכתב אותו או כתבו אותו בני אדם. כי אם אתה רואה טקסט שמשתמע שזה בני אדם כתבו, התרבות של הכתיבה היא דומה לתרבות של העמים באותה תקופה, אז כנראה שזה בני אדם כתבו. אז אם יש כפילויות, סתירות, שפה או צורת שירה אפילו שהיא דומה לתרבויות העתיקות, סימן שבני אדם כתבו אותו. כמה זה אבסורד זה להאמין שזה זה שברא את העולם. ופה יש להם למאמינים קשן, הם תמיד שואלים אותך, רגע, אז מי ברא את העולם? בסדר, אלוהים ברא את העולם, ומה הלאה? אז הם ישר אחרי שאתה אומר אלוהים ברא את העולם, ישר, אוקיי, אם אלוהים ברא את העולם אז הוא גם כתב את התורה. לא, הוא יכול להיות שהוא ברא את העולם, אבל אין קשר לחיבור ספר כזה רשלני ולא מסודר כמו שצריך לייחס למישהו רציני. אז אני רוצה קצת לדבר על פרשת האזינו, שזה שירה, שירת האזינו, שהיא כתובה בעצם בסוג של שירה. היא גם כתובה ככה בספר התורה, אתם רואים שזה כל שורה זה שלוש מילים ושלוש מילים, והשפה שם היא שפה מדהימה, היא ממש מרתקת. ואני רוצה לתת לכם השוואה בין חקר המקרא, בין הפירוש המדעי לחקר המקרא, כלומר שאתה מתייחס לזה כאל טקסט, ואז אם זה טקסט אז זה נכתב לבני אדם, אם נכתב לבני אדם אני צריך להתייחס אליו כאל טקסט כמו כל בן אדם, בין הפירוש המדעי למקרא, לבין בעצם איך המאמינים מתייחסים לספר שהם מאמינים שאלוהים כתב. אז איך הם מתייחסים? תכלס, לא מתייחסים. בעצם גוללים אותו, עוטפים אותו במעיל מהודר, אומרים שהוא ספר קדוש, מכניסים אותו לארון הקודש, סוגרים את הדלתות, עם פרוכת וקוראים אותו ביום שני, חמישי בבית הכנסת וביום שבת. אבל קוראים, לא לומדים. לא מנסים ככה להבין את הטקסט, מה התכוון, המשורר, ומי לשיטתם המשורר? אלוהים! לא. הם כאילו, אוקיי, אלוהים כתב, זהו. עוזבים, עוזבים אותו, זה מדהים. עכשיו, עד כמה הספר תורה חסר משמעות מכל ההיבטים? אפילו מבחינה מוסרית, מבחינה ערכית, מבחינה כלכלית, מבחינה רפואית, ומבחינה היסטורית, מכל ההיבטים, הספר הזה לא רלוונטי למאמינים. ולמה? פרופסור ישעיהו ליבוביץ' הגדיר את זה ממש טוב, וגם לדעתי נכון. הוא בא ואומר ככה, תכלס התורה שבעל פה, כלומר התלמוד, אלה מה שכתבו חז"ל, אלה שגרו בסורה נרדה ופומפדיטה, היא, מבחינת האמונה היא קודמת לתורה שבכתב. זה מה שאומר פרופסור ישעיהו ליבוביץ' בספרו יהדות עם יהודי ומדינת ישראל, ואני אקריא לכם. מבחינה דתית ומבחינה הגיונית סיבתית, תורה שבעל פה, כלומר התלמוד, שהיא עולם ההלכה, קודמת לתורה שבכתב, שהיא עולם האמונה והערכים. אז הוא אומר ככה, ההלכה של תורה שבעל פה, כלומר חז"ל, שהיא יצירה אנושית, כי זה חז"ל, שואבת את סמכותה מדברי אלוהים חיים שבמקרא, אולם מי קובע את תוכנה מובנה ומשמעותה? אולם הם, אותם חז"ל, היא הקובעת מהו תוכנה של התורה, מהו מובנה של התורה ומהי משמעותה של התורה שבכתב. כלומר, אם חז"ל
קובעים את המשמעות של התורה ואת המשמעות ואת המובן, ובכלל הם אפילו קובעים מי בכלל כתבי הקודש ומי לא. אז ממילא לגבי המאמינים, הספר הזה חסר משמעות. הוא אלוהי, אבל לא שווה כלום. הוא יהיה בתוך ארון הקודש, אנחנו נתנהג אליו בקדושה, כשיוציאו אותו מהארון כולם יעמדו לכבודו, אבל זה הכל טקס. הוא חסר משמעות ריאלית, כמו שאומר פרופסור ישעיהו ליבוביץ'. אז בעצם, איך המאמינים מתייחסים למקרא? לא מתייחסים. זאת התשובה האמיתית. אבל איך האנשים שרוצים להבין טקסט, כל טקסט, מתייחסים לספר התורה, מתייחסים אליו כמו כל טקסט. והפילוסוף באור ספינוזה הגדיר איך בעצם אפשר להבין טקסט שהוא עתיק. זה לא פשוט להבין. אז צריך לחקור את זה, צריך לבדוק. אז אומר ברוך ספינוזה בספר שלו מאמר תיאולוגי מדיני, כי המתודה של פירוש המקרא איננה שונה מן המתודה של הסברת הטבע, אלא מסכימה עם מה לגמרי. אז כמו שבמתודה, השיטה, איך אנחנו חוקרים את הטבע, אנחנו הולכים מנסים למצוא את היסודות של התפקוד הטבעי, וממנו אנחנו גוזרים הלאה הבנות ומסקנות, כך גם מנתונים ועקרונות ודאיים להסיק במסקנות נכונות את כוונתם שמחברי המקרא. איך? על ידי שנערוך היסטוריה אמיתית של המקרא וממנה נוכל להבין. זאת אומרת, אם נבין את התרבות, נבין קצת את השפה כמה שניתן, כן? אנחנו, אבל זה לפחות השאיפה, קריאות וזה ספר עתיק. אז איך מבינים את התרבות? מנסים למצוא עוד ספרים באותה תקופה פחות או יותר, עוד ממצאים ושירה וסיפורים ואמונות מעמים אחרים, מהשור, ממצרים, מהכנעני שחיים פה. ואז אנחנו עושים סוג של הצלבה, ואם אנחנו רואים שזה הולך ככפפה ליד, אנחנו מבינים שבאמת, כמו כל העמים, גם העם היהודי יצר יצירה ספרותית נאה. אז בוא נראה מה אומר הפירוש המדעי לחקר הפירוש המדעי למקרא על שירת האזינו. ואני פשוט אקריא לכם ואראה לכם כל מיני קטעים איך שזה דומה בעצם לשאר התרבויות. ואז אם זה דומה לשאר התרבויות, אנחנו מבינים שזה בני אדם כתוב. פשוט כך. אז קודם כל, שירת האזינו היא בנויה, איך שהם מגדירים אותה, כמאפיין שלה הבולט, זה השימוש בתקבולת הצלעות, זה נקרא. כאילו כל שלוש מילים בשירת האזינו נקראת צלע, ויש איזה סוג של תקבולת של שלוש מילים, שלוש מילים, שלוש מילים ושלוש מילים. ויש כל מיני סוגים של תקבולות, ואז הם אומרים ככה, תכונות אלה משותפות לשירת המקרא, התכונה של שימוש בתקבולת הצלעות. תכונות אלה משותפות לשירת המקרא ולשירה ממקומות אחרים במזרח הקדום, במיוחד לשירה הכנענית. איזה יופי. זאת אומרת, כך כתבו שירה, עם תקבולת הצלעות, גם הכנענים וגם יתר המזרח הקדום. כמו שלרשותם של משוררים מודרניים, כשמשורר רוצה לכתוב שירה, יש לו מילון חרוזים לרשותו, עומדים לרשותו מילון חרוזים, שבהם יכולים להיעזר ביצירתם. כך גם לרשות המשוררים הקדמונים, עמד אוצר מונחים מקבילים מסורתיים מבחינה שממנו שאבו, מבחינת המילים. כלומר, החריזה המודרנית היא בצליל. כן? הצליל דומה. החריזה בתקבולת הצלעות בזמן הקדום היא לא הייתה חריזה בצליל, אלא חריזה מבחינת הרעיון של המילים, מבחינת המחשבה של המילים. ואז היו צריכים מילים, למצוא מילים נרדפות, לא מילים שמתחרזות בצליל, אלא מילים נרדפות שדומות למשמעות של המילה. ואז היה להם כאילו סוג של מילון עמד לצידם.
רבים מהמונחים הללו מופיעים בתקבולת לפעמים באותו סדר במקומות אחרים בשירת המקרא כמו בשירה הכנענית. אז יופי. אז באמת שירת האזינו היא כמו השירה הכנענית, גם מבחינת המאפיינים שלה וגם מבחינת זה שתמיד הם מצאו הרבה מילים דומות לאותה, מילים נרדפות לאותה משמעות. ואני אתן לכם עוד דוגמאות מתוך הספר הזה כדי שתראו עד כמה הטקסט הזה הוא טקסט אנושי של תרבות קדומה באזור שלנו. אז ככה, בשירת האזינו בפסוק ד' פרק למד ב' מדמים את אלוהים הצור תמים פועלו, כלומר מדמים אותו לאיזה סלע חזק, שאלוהים כמו סלע. ואותו דבר האלים השומרים והאקדים, האלים השומרים והאקדים כינו אותם אותו דבר, ההר הגדול. אז אותו דבר כמו שבשירת האזינו מכנים את אלוהים כצור, גם השומרים, גם האקדים כינו את האלוהים שלהם כההר הגדול. דוגמה נוספת, כתוב שאלוהים הוא כמו אבא, הלא הוא אביך קונך, ולא הוא אביך. והקטע הזה שמתייחסים לאלוהים כמו אב, גם אותו דבר, באקדית קרוי האל שמש אבי שחורי הראש, שחורי הראש כלומר בני אדם. בשירה אוגרית האל איל מכונה אב אדם, הוא האבא של בני האדם. אז הנה עוד דוגמה על זה שאין הבדל, זה תרבות וכל, וזה טבעי שעמים מזינים אחד את השני ומשפיעים אחד על השני. אותו דבר לגבי כשבשירת האזינו בא משה ואומר, רגע משה, אם משה חיבר את זה, כן? ותכלס שירת האזינו חוברה אחרי תקופת משה. על כל פנים, זה שחיבר את שירת האזינו אומר, אם אתם רוצים לדעת כמה טובות אלוהים עשה, שאל אביך ויגדך וזקניך, תשאל את הזקנים, הם יודעים מה היה. את אותו רעיון לשאול את הזקנים, אותו דבר מופיע ככה בכתובת של שמש רישה עוצור, נציב סוחו ומרישה על הפרט התיכון. במאה השמינית לפני הספירה, מי שיעלה לשלטון בימים יבואו, ישאל את זקני ארצו לאמור, האם נכון הדבר, כי שמש רישה עוצור נציב ארץ סוחו, הכניס דבורי דבש לארץ סוחו. אז גם כאילו המחשבה והפנייה לעם לבוא ולהגיד שאל את זקניך, זה מופיע בכל התרבויות, וזה גם כתוב בכל השירה של התרבויות הקדומות. אותו דבר היחס לאלוהים כאל עליון. אותו דבר, ממש אותו דבר, זה נמצא בכתובות הארמיות מספרי המזכורים אל ועלים כצמד, ובמיתולוגיה הפיניקית אותו דבר, מוזכר אל עליון, אבי השמיים והארץ, וסבו של האל אל, הנקרא אצל פילון, גם התואר עליון. גם השמות של האלוהים הם מאוד דומים. עכשיו, יש עוד כמה דוגמאות, אבל אני לא רוצה להאריך, אני רק רוצה לתת עוד דוגמה כדי שתבינו איך הפירוש המדעי למקרא חושב, איך הוא חוקר דברים. יש בשירת האזינו מילה שהיא לא ברורה. כתוב כך, חמאת בקר וחלב צון, עם חלב כליות קרים, ואלים בני השן, בני בשן ועתודים עם חלב כליות חיטה. עכשיו המילים חלב כליות חיטה הוא לא ברור. מה זה חלב כליות חיטה? מה זה המילה כליות? ואם רואים נניח בתהילים למשל, אז כתוב חלב חיטה. חלב זה המובחר שבחיטה. אבל המילה כליות לא מתאימה.
ואז החוקרים מנסים לנסות להבין איך נכנסה פה המילה כליות לחלב חיטה שמוזכר בתהילים בפרק א' פסוק י"ז. חלב חיטה ולא מוזכרת המילה כליות, גם זה, אין לזה מובן. אז הם אומרים שכנראה שהסופר שכתב את זה, הוא לא הסתדר לו המקור היה אחר. המקור שעמד לפניו לא היה כתוב עם חלב כליות חיטה, אלא עם חלב כליות קרים, שזה הכבשים. עכשיו, חלב כליה של הכבשים הוא אסור. בספר ויקרא כתוב שהוא אסור באכילה. אז היות והוא אסור באכילה, זה לא מוצא חן בעיני הסופר. אז הוא לקח את המניעה כליות מחלב קרים, והכניס אותו לעם חלב כליות חיטה, ומגדירים את זה תיקון נומיסטי, שזה בעצם תיקון הלכתי של הסופרים. כלומר, אתה כבר מניח שאם יש איזה דברים חסרי משמעות או לא מובנים, או שיש גרסאות שונות, כמו במקום קרם חמד או קרם חמר, בגלל שהרש והדלת הן מאוד קרובות מבחינת הכתיבה, מבחינת צורת האות, אז יש טעויות של הסופרים שהן טעות סופר, טעות בשגגה, ויש בעצם תיקון סופרים שהוא תיקון זדוני, כדי שיתאים לרעיון שלו שחלב כליות של כבשים, של קרים, אסור, לכן הוא בא ולוקח את המילה כליות ומחבר אותה למילה חיטי. אז זהו, זה בעצם רציתי לתת לכם טעימה בין פירוש מדעי למקרא, ובעצם לבוא ולהגיד לכם שהמאמינים פשוט בפועל, אם כי לא מבחינת החוויה, מבחינת החוויה הם מאוד מכבדים את התורה, מאוד קדושה, אבל כאילו בפועל, אוקיי, אז אם אלוהים חיבר, מה אתם עושים עם זה? כלום הם לא עושים עם זה, זה כאילו כמו גבר שיגיד לאישה והוא באמת אוהב אותה, אבל לא עושה בשבילה כלום. אז היא תגיד לו, איפה, איך באה אהבה לידי ביטוי? היא לא באה לידי ביטוי. זה דבר פה, הדברי אלוהים החיים האלה לא באים לידי ביטוי אצל המאמין. ומלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.